שהיה בריאה, פוריות, משפחה מרוקאית, גרעין יציב ועמיד, מסביבו כל היתר, ובלב המשפחה ניצבת דמות האם הגדולה, החזקה, הפוריה. הרגשתי צורך להוציא מלפנים מה זה משפחה בשבילי שאני הכרתי במרוקו. רגע, אבא, תחכה. אבא, אבא. מה? אבא, אבא, אתה חייב עכשיו, אנחנו חייבים לחכות הרבה. טוב? אתה עושה סיבוב והוא בכלל לא נעשה בהשאר. אני ישר, בסדר. בסדר? צריך להתקדם לאט, טוב? בוא נתקדם לאט. אני הולך לאט. שהסיבוב יעשה בכל האוזן. כשהייתי צריכה לעשות אותו, הרגשתי צורך לשתף את המשפחה שלי. הרגשתי ביצירה משותפת שאנחנו בראש אחד. וזה הרבה כוח, הרבה סיפוק ונחת. אני הופכת את זה כדי שזה יהיה באותו כיוון של החתך. יעל כובשת. חושפת בעוצמה וברכות, מחלצת מתוך הגוש הגדול מקבץ של צורות אנושיות מונומנטליות, מפקיעה מתוכו סימני נשיות, פוריות, ויטליות פורצת, משפחה כמו שהיא זוכרת מילדותה במרוקו. אני רואה פסלים, צורות בתוך בלוק, ואני צריכה רק לשחרר אותם. על כל צד של הקלקה, אנחנו מציירות עינת ואני את הקונטור של הפסל. לא, אחד, שתיים, שלוש. בהגדלה של פסל קטן לממדים גדולים, כמו המשפחה, אני צריכה לחשב כל נקודת גובה, כל הפרופילים וגם חלוקת המסות. וכל פעם שאני מורידה חלק מהפסל, עוד פעם אני מחשבת. אחר שהפסל גמור לגמרי לגמרי, צריך להפוך אותו לשעבה. לפני שאני הפכת אותו לשעבה, אני חותכת אותו ל-268 חתיכות. זה ממש כואב. העבודה על פסל גדול היא עבודה סיזיפית, קשה, בעיקר נפשית. בכל שלב בתהליך מגיעה יעל לשלמות הפסל, בידיעה שהוא נועד לפירוק, הרכבה ועיבוד מחדש, עד לשלמות. כי אי אפשר להציג את פסל בגודל כזה, אין תנורים כאלה גדולים. ניתן לחוש את זיקתה למורשת ילדותה של יעל. ידיה הם שמפקיעות, משייפות, מלטפות את החומר, מסמנות בטקסטורה כתב בארמית, מספרי התפילה של אבא, רסיסי זיכרון ילדות במרוקו. אני רואה קווים שהולכים עם הטבע, וקווים בטבע הם מונומנטליים. אחרי כל הויה דולורוזה הזאת, אני שקטה רק כשהפסל מגיע למקום ואני רואה אותו בדיוק כמו שראיתי בדמיון,
המקום, האור, איך הוא מונע, ובעיקר שהוא מגיע בלי שום גם. משפחה, מבנה מופשט וכבד, זיכרון יציב ועמיד לעד על האדמה.